אין להם גבולות לעיתונות, אה? כמה בזוי צריך אדם להיות בשביל לטעון שאי קבלת עסקת קניעה מסוכנת זה חוסר לב כלפי החטופים? כמה בזוי צריך אדם להיות כדי לומר שראש ממשלה לא חותם על הקניעה כי הוא חושב רק על עצמו, בזמן שכל אדם עם רבע שכל בקודקוד מבין שקניעה כזאת היא סיכון קיומי למדינה של כולנו? ממשלת נתניהו הרי לא תשרוד דקות אם היא תיכנע לחמאס ולקומץ נטורי קפלן שהעיתונות היא מערך הדוברות חסר הבושה שלהם. אשר רוב אזרחי ישראל מבינים שהעיתונות משקרת להם ודוחף את העסקה הבזויה הזאת, שרק דבר אחד מעניין אותה, הפלת הימין. אז אל תספרו לנו שהחטופים מעניינים אתכם. אם הם היו מעניינים אתכם, לא הייתם עוזרים לסינואר להעלות את המחיר, חבורת שקרנים. אז לפחות משמח לראות שה... עיתונות משלמת על זה מחיר, כל אדם שפוי הרי מבין שהמקהילה משקרת לו ביודעין, ביודעין, ולכן כל אדם שפוי יפסיק להאמין לה. להם יש הון שמחזיק את מערך התעמולה הזה, אבל אנחנו למדנו מה שהימנים באמריקה הבינו מזמן. אפילו אנחנו, אפילו עם שחושד תמיד שמנסים לעשות מנו פרייר, הבין שצריך לשים יד בכיס, אפילו בקטנה, שקל ביום, אבל צריך... כי אחרת לא נשתחרר מהתלות בשוקן, במוזס, בבעלי ההון והמפרסמים שמחזיקים את המערך של התעמולה של 12 ו-13, או בממשלה דרך אגב, שמזרימה כסף לתאגיד התעמולה על חשבוננו. אז תסתכלו מה הצלחנו לעשות באתר מידע על שלל פודקסטיו ותוכניותיו ומאמריו ותרגומיו והוובינרים המעולים שלנו עם כל כך מעט. ואנחנו יכולים הרבה יותר, מספיק מעט מכל אחד אם מספיק אנשים מבינים שזה המפתח. וזה המפתח. לכן אני מזכיר לכם, מתחת לסרטון יש לינק, זה מאוד פשוט. תנו לנו שקל אחד ביום, ותחשבו מה אתם מקבלים בשביל זה. כוח שישבור את קיר השקרים שהעיתונות הקימה, כדי שהישראלים לא יראו את האינטרסים החיוניים שלהם, ואפשר יהיה להוביל אותם באף לאן? למדינה פלסטינית, הרי זה כל הסיפור, זה מה שנמצא על הכף, תכלס.